היי כאן יזם משחקי הכיף, ואחרי שראיתי שאהבתם מאוד את הסרטון של הסביבון מאוריגמי, קיפולי נייר, החלטתי לעשות לכם עוד סרטון מאוד מוצלח, וגם קיפול נייר מאוד קל, פירמידה. לא עוד סתם פירמידה, אני יודע, כבר עשינו פירמידה, הפעם זה פירמידה קופצת. מאוד פשוט, תראו את הסרטון הסבר, ומאוד נחמד, זה גם קופץ מאוד יפה, ככל שתעשו יותר קומות, זה יקפוץ יותר לגובה. בואו נראה איך מקפלים את הפירמידה. פירמידה קופצת. אז אתם יכולים לראות פה את הפירמידה קודמות. אנחנו נעשה עכשיו אחד חדש. אתם יכולים להחליט כמה בא לכם לעשות, ככה זה יקפוץ יותר גבוה. ובואו נתחיל. את הדף הזה אני אחתוך לחצי. אחלה, חתכתי לחצי. עכשיו אני פשוט אעשה את הגודל הזה, אתם כמובן יכולים להחליט איזה גודל של דף שתרצו, וגם מזה אני אעשה עכשיו ריבוע. אני מראה לכם פשוט, אם יהיה לכם דף של A4, איך לעשות את זה. ככה אני אעשה את הריבוע, עכשיו אני אחתוך את החלק הזה, ויהיה לי בדיוק ריבוע. והנה זה נחתך, ואני יכול לעשות אלה דברים אחרים אחר כך, והנה יש לי ריבוע, ואיתו אני אתחיל, וכרגיל אני אעשה כוכבית. מי שראה כבר סרטונים שלי יודע על מה מדובר, מי שלא, אני פשוט מקפל לכל הצדדים. אוקיי, כבר יש לי פה X בדף, ומקפל חצי, וגם צד שני, עד שאני מקבל את הצורה של הכוכבית. יפה. רואים את הכוכבית? מצוין. עכשיו אני לוקח את אחד הפינות, ומקפל את זה עד שאחד השפיצים יוצא החוצה מעבר לדף. אני צריך שהקיפול הזה ימשיך את הקיפול, את הקיפול שמתחתיו. ואותו דבר גם בצד הזה, הקיפול הזה ימשיך את הקו הזה. אוקיי, בואו נעשה את הדבר הזה. מעולה, אוקיי. יצא לכם משהו כזה. אתם בדרך הנכונה, ושימו לב שיש לי עכשיו כאן שני משולשים שמבצבצים לי פה, אני אקפל אותם פנימה. קפלתי אותם פנימה, הופך, וגם בצד הזה יש לי שני משולשים מבצבצים, וגם אותם נקפל פנימה. ונקפל את שני המשולשים הנוספים. יפה, הגעתם לזה, מצוין. ופותחים את הכל חזרה לריבוע. את המשולשים נסגור חזרה. עכשיו אנחנו נצטרך להגיע למצב, אנחנו תמיד מגיעים למצב שיש לנו כוכבית, אנחנו נצטרך לעשות פה עכשיו הרבה קווים, אז כל פעם אני אקפל, אוקיי, מהפינה הזאת אל הצד השני, כל פעם לחצי. אוקיי, אתם רואים, נוספו לי כל פעם עוד קווים, כי אני כל פעם עושה בזווית אחרת. כל פעם אני עושה בזווית אחרת של הנייר. אוקיי? כאילו פעם אחת מהצד הזה לצד הזה, מהצד הזה לצד הזה, מזה לזה. ככה בעצם נוצרים לי כל הקווים שאני צריך. הפעולות שאנחנו עושים כאן מאוד מזכירות את הפירמידה שעשינו באחד הסרטונים. מי שעשה, אם לא, אז אתם עושים איתנו עכשיו פעם ראשונה. אני פותח את כל הזה והופך את הדף.
סוגר משוב פעם מהצד הזה את המשולשים. ועכשיו, בין המשולשים יש לי משולש. אני את האמצע של המשולש אני מקפל ושם אותו על. ואת המשולש הקטן שם על שניהם. עוד פעם, יש כאן משולש, את האמצע שלו אני מקפל ושם בצד ימין, ועליו את המשולש הקטן. אוקיי, בצורה כזאת, אתם רואים, זה כבר נראה איזה כמו איזה מטריה, ואני אעשה את זה 4 פעמים על כל בין המשולשים, בכל המשולשים הקטנים האלה, ביניהם, אני אעשה את זה כמה פעמים. יפה, עשיתי את זה ב3 מקומות, עכשיו אני עושה את זה במקום הרביעי. ואני שם שוב את המשולש. וכדי לחזק את כל הקיפולים שעשיתי עד עכשיו, אוקיי, זה לא כל כך יציב בהתחלה, אני מניח את זה על השולחן ומחזק את הכל, ואפילו פותח את זה כדי לעשות את זה גם. ממש מחזק את כל הקיפולים. אוקיי, קיבלנו פירמידה, אבל היא לא קופצת. נשים אותו, כי יש פה עוד כל מיני קיפולים שעשיתי כאן למטה, שנעשה את זה בדיוק עכשיו פה. אני לוקח את אחת הפינות ומקפל פנימה. ממש את כל המשולש אני מכניס פנימה. וככה שוב פעם. בכל הצדדים. ועכשיו נוצרו לי כל מיני שפיצים כאלה, אותם אני אקלפל פנימה. פעם את השפיצים האלה אני קצת ישאיר אותם ישרים, לא מקופלים. מקפל משולש ומרים אותו. מקפל משולש ומרים אותו. מקפל משולש ומרים אותו. אוקיי, זה מה שיצא לי. אתם יכולים לראות את זה בכל המשולשים שעשיתי. ועכשיו פשוט נשים את כולם בערימה אחת. אם קצת מאבדים את הצורה של הפירמידה, תיישרו אותם. בכל זאת, עברו הרבה טיפולים. וואו, אדיר.